היום אני רוצה לענות על השאלה הקלאסית, למה הוא נעלם? יצאתי עם בחור, פתאום הוא נעלם. אז היום אני רוצה לתת תשובות לשאלה הזאת. אני קודם כל חושב שהשאלה היא לא נכונה. השאלה הנכונה היא, למה אני נעלמת? כי מה קורה בעצם? הכל היה נחמד, הייתי... הכל היה בסדר, ואז פתאום הגענו לאיזה שלב ביחסים, הרבה פעמים זה גם אחרי סקס, שאני מרגישה שזהו, אני שלו. אני נעלמת. פתאום אני לא קיימת. פתאום אני הרגשתי שזהו, אני מובנת מאליה. אני מתנהגת כמובנת מאליה. אני מוכנה שהכל, זהו, אני, יש הרגשה שאיבדתי את הכוח ונתתי לו את הכוח. למה? אז בוא נשאל, איך אני עוזרת לעצמי לא להיעלם? איך בשלב של התפתחות מסוימת של הקשר, אני עוזרת לעצמי לא להיעלם, להרגיש שאיבדתי את כל הכוח שלי? איך אני מחזירה את עצמי לציר הכוח? זאת השאלה שצריך לשאול. לא למה הוא נעלם. כשאני אחזור לציר הכוח, הוא יחזור. איך אני? כי איך אני מתרחקת מציר הכוח ואיך אני מחזירה את עצמי? אז קודם כל צריך לשים לב שזה קורה לי, כשאני שמה לב לזה, אני יכולה להחזיר את עצמי לציר הכוח. זה דבר ראשון. דבר שני, מה עוזר לי לחזור לציר הכוח? אז אנחנו, העבודה, לבדוק מה עוזר לי, איך אני חוזרת חזרה לציר הכוח ולא, אני נעלמת, כי זה מה שקורה, אני נעלמת, אז ברור שלא רוצים להיות איתי. אז זאת תשובה אחת. איך אנחנו חוזרים לציר הכוח? יש כמה דברים שאפשר לעשות. דבר השני, אז הוא קצת התרחק. יש טרנד כזה של גברים, יש להם נטייה, בעלה שלהם מאינטימיות, בעלה מקרבה, כל מיני סיבות. אפילו בגלל שאת איבדת הכוח שלך, כן? אבל מה קורה? נהיית בעלה נוראית. חרדת הנטישה עולה. איך אני מטפלת בחרדת הנטישה שלי כדי להפוך את זה לכדור שלג שאני נהיית נידית, נידית, והוא מתרחק יותר ונהיית יותר נידית ויותר מבועלת ויותר זה, ו... ולאט לאט זה רק מחריף. איך אני יכולה לטפל בחרדת הנטישה שלי? אז זה כמו כל דבר, להיות, ללמוד להיות עם קרייבינג, להיות פחות לבדוק בוואטסאפ, ללמוד לעשות עיסוקים אחרים גם אם נראים לי אפורים, להכיל מצב של נטישה, לדעת, להרגיש שזה בסדר גם אם ניפרד. החיים לא נוראים. להיות מסוגלת להכיל את החרדה הזאת, להיות מסוגלת לתמוך בעצמי ולעשות לעצמי מנגוני תמיכה כשהחרדה הזאת עולה. אפילו להגיד, וואו, הנה החרדת נטישה שלי עולה, הוא טיפה התרחק. אגב, אותו דבר קורה גם הפוך, כן? זה לא רק לנשים. הנה הוא התרחק, בדיוק יש לי חבר שזה קורה לו. שהחרדת נטישה שלו נלחצת כי היא קצת מתרחקת, וזה מתחיל לספר לו את הסיפורים האלה. איך אני מטפלת בחרדת הנטישה שלי? איך אני תומכת? איזה מנגנות תמיכה אני עושה לעצמי בחרדת הנטישה שלי? אז זה דבר שני. דבר שלישי, זה סך הכל צריך לשים לב אם לא בחרנו אותו מראש כי לא אפשרי. בסדנאות שלי אני מסביר שהרבה פעמים כשאנחנו מפחדים מקשר, אנחנו בוחרים מישהו לא אפשרי. אפילו באופן לא מודע, אנחנו מריחים, הוא לא אפשרי, הלב נפתח, כי הלב יודע שזה לא מסוכן, לא נצטרך להיות בקשר. אז הריח של הלא אפשרי, אנחנו, האינסטינקט שלנו מרגיש אותו על השנייה הראשונה. אז יכול להיות שעל השנייה הראשונה הוא היה ממש לא אפשרי, לא משנה מאיזה סיבה. ובסוף זה באמת התגלה. אבל הלב נפתח בדיוק למקום הלא אפשרי. אז שם התשובה היא, איך אנחנו עושים עבודה עם עצמנו, שאנחנו פחות מפחדים, להיות בקשר, עונים תשובות לפחדים שלנו, ואז לא נלך למישהו לא אפשרי. הלב ייפתח גם אם נתן מישהו אפשרי, אוקיי? אז זה שלושה דברים, אחד להפוך את השאלה. למה אני נעלמת? איך אני מאבד את ציר הכוח שלי? שני, להיות עם מקום של חרדה, עם פחד הנטישה, להיות מסוגלת, להיות שם, לפתח מנגנוני תמיכה, והשלישי, לטפל במקום שלי שלא רוצה. לדבר איתו, להקשיב לו, כי אז אני לא אלך לכאלה שהם באמת לא אבלבל, שהיה להם את הריח הזה מהרגע הראשון. אוקיי? השבוע יש שתי קורסים שאני עושה. אחד זה מציאת זוגיות בגישת מיינדפולנס, שבדיוק על הדברים האלה נעבוד, ביום חמישי,
הקורס מתחיל, 8 בערב, 5 מפגשים בזום של שעה וחצי, וכולל גם פגישה אישית איתי. אז מאוד מומלץ, תרשמו, יש עוד מקום, ובדיוק נעסוק בדברים האלה. הפחדים שלנו מזוגיות, שמונעים איתנו להיות בזוגיות, שולחים אותנו למקומות אחרים, למקומות לא אפשריים. קורס שני, אני יחד עם יפעת יוסף המקסימה, אנחנו עוברים קורס להיות אישה שאף על עצמה, ששאר אנחנו מדברים, זה קורס רק לנשים, ושאר אנחנו מדברים איך להיות בציר הכוח שלי, כאישה. איך להיות בציר? כשאני בציר הכוח, הכל קורה לטובתי. הכל קורה לי, העולם מגיב אליי באהבה. איך אני נהיית בציר הכוח שלי? מה זה ציר הכוח שלי? איך אני מחבא את עצמי? אז על זה אנחנו נדבר בקורס, אישה שאף עצמה, ויש לנו את יפעת יוסף המהממת, שהיא בת 37 עם חבר, ובדיוק פותחת את כל הקשיים שלה, ועם זאת איך היא עפה ושוחה נהדר, עם כל הקופליקטים של ילד וחבר שלפעמים מתרחק ולא לגמרי מחויב, הגיל, הרצון שלה בעצם להיות חופשייה, הקונפליקטים, כל הנושאים פותחת ואנחנו דנים בהם ובודקים עכשיו בכל זאת, עם כל המציאות הזאת או הרצונות האלה עדיין להיות אישה שעפה על עצמה. אוקיי, אז אתם מוזמנות לקורס הזה, ומוזמנים ומוזמנות לקורס של מציאת זוגיות בגישת מיינדפולנס, אני אתן פה שני לינקים. וזהו, שיהיה לכם יום מהמם.